שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של סיפור 555 בשרשרת הסופרים. שמי דניאל רימון, סופר סדרת הספרים עולם אחר ומייסד קבוצת אורות הצפון, הבית של סופרי הפנטזיה בצפון. ואיתי היום חבר מהקבוצה שהאמת הצטרף אליה לא מזמן, אורנג', שכתב את הספר הנפלא החייל הכבול בסדרת הפעימה השביעית, סדרה בת 4 לייט נובלות שהוא יצר ביחד עם המאייר Another Drago. אז מה שלומך? הכל מצוין, איזה כיף להתארח כאן. מעולה, אז אנחנו שמחים לארח אותך. אז קודם כל בוא תראה את הספר שלך. ו... אוקיי. זה הספר שלי, הפעימה השביעית, סאגת החייל הכבול. לכרך הראשון ספציפית קוראים צלקות עבר. מדובר פה בלייט נובל, ספר מאויר, שבאמת אויר על ידי המאייר Another Drago, ומכיל 13 איורים. אנחנו נעשה רגע גילוי נאות. אני הייתי אחד מהקוראי בטא של הספר, וכשקראתי את הגרסה המוקדמת עוד לפני העריכות, פשוט התאהבתי בעולם ובסגנון כתיבה, וכבר אז אני ידעתי שמדובר בספר יוצא מן הכלל, ואני ככה מאוד שמח לסגור את המעגל ולראיין אותך על הספר אחרי שהוא יצא. זה ממש אז מרגש. גם אתה, קריאת בטא שלך באמת הייתה אחד מהפושים שגרמו לי באמת לקדם הכיווי עם מימון המונים של הספר. זה ממש ממש נתן לי מוטיבציה. תודה רבה לך. בשמחה רבה. אז בואו נתחיל. אם היית צריך ככה לסכם במשפט אחד על מה הספר, בשביל אלו שלא מכירים אותו, מה היה המשפט הזה? התמודדות שנים לאחר טראומה. חיים עם טראומה. חיים עם טראומה. בוא תספר ככה קצת על הספר, תקציר. אוקיי, אז הספר באמת עוקב אחרי דמות בשם ארטון. הוא היה חייל ביחידה מתקדמת בצבא שהוא נמצא בממלכה שלו, ולאחר טעות שעשה הוא הורל בדרגות וצריך להתמודד עם טראומה. הסיפור עצמו, הקטע מיוחד בו שהוא מתרחש 5 שנים אחר כך, לאו דווקא ישר אחרי הדבר, ועוקב אחרי ההשלכות היותר עמוקות של הדבר, החרדה שלו, הפחד שלו, ההשפלה שלו, ואיך באמת קשה לו לעשות צעד קדימה. ועוסק בשאלה אם בכלל אפשר, ומה זה דורש. לגמרי. מאיפה נולד הרעיון הזה? לספר עצמו, אבל גם לסדרה המורחבת. על זה באמת יש לי המון לדבר. בכנות זה התחיל כשהייתי אי שם בכיתה ט' מלפני כבר אני חושב 8 שנים, יכול להיות שאפילו יותר. זה לאחר שקראתי בסדרה מסוימת שעוסקת בהקמת מתים, היה לי בכלל רעיון שאמרתי אוקיי, אני ממש אוהב את החוויה הזו, אני רוצה להביא את זה באיזושהי צורה שלי. משם זה התגלגל והתגלגל והתגלגל, וסאגת החייל הכבול ספציפית כסיפור מתפקדת כפריקוול של הסדרה שאי פעם חשבתי עליה בכיתה ט' בכלל. והייתה בהתחלה בניסיון ליצור נובלה שהייתה תרגיל ספרותי, ואיכשהו זה התנפח והתנפח. בהתחלה זה היה ספר אחד ועכשיו זה אמרתי 2 ובסוף זה כבר 4. מי יודע אם ברעיון הבא זה כבר יהיה 5. אבל משם בעיקרון זה הגיע. מבחינת הצורה הנוכחית שלה באמת היא מאוד השתנתה עם השנים. בהתחלה זה היה סיפור פשוט על חייל עקשן ועצבני מאוד, שאני מודה שלאחר השביעי לאוקטובר אני הייתי בטירונות באותו זמן בצבא, וזה מאוד מאוד השפיע על הגישה שלי. ובאמת הייתי למזלי, חוויתי פחות טראומה בצורה קשה מהרבה אחרים, היה לי סיפור יחסית קל, אבל לראות את זה, להרגיש את זה, לראות את הריאקציות של אנשים באמת גרם לי מאוד מאוד לשאול את עצמי מה קורה כאן, איך אפשר להרגיש את זה, מאיפה מרגישים את זה, ובאמת לנסות לתת טייק קצת אמפתי על השיח הזה. הספר שלך הוא עוסק בהמון נושאים, אבל אם היית צריך לכמת את המרכזיים ביותר, אה, מה הנושאים האלה? אז באמת יש כמה שאני יכול להגיד שהם המרכזיים. אני חושב שהראשון זה באמת טראומה, כמו שאמרתי. לאו מהמם. דווקא טראומה, זה גם איך שהיא מתפקדת, אבל השאלה העיקרית שאני מנסה לענות עליה בסדרה ומקווה שאני אצליח גם, זה מאיפה היא מגיעה, איך היא יכולה לגרום לעוד טראומה אצל אנשים אחרים, והאם בכלל אפשר לצאת מהגלגל הזה, כי זה באמת מאכיל אחד את השני. בן אדם טראומה של אחד יכולה להפוך להיות טראומה קולקטיבית של הרבה אחרים, ואני מקווה שאני אצליח להוציא תשובה, או לפחות דיון מעניין על השיח הזה.
זה באמת נקודה אחת. ונקודה שנייה שהיא גם מאוד קשורה לטראומה, אבל לאו דווקא בהכרח, זה באמת איך אתה קם. האם אתה יכול לקום, ובאמת איך זה האם התהליך של הריפוי הוא כל כך נקי כמו שהרבה אנשים אוהבים להציג אותו. ואני חושב שגם אתה, דניאל, בתור מישהו שכותב ספרים שגם מאוד נוגעים בנושא הזה, יכול לענות על זה בצורה מעניינת גם כן. כן, הנושא הזה של טראומה הוא נושא שמעסיק הרבה סופרי פנטזיה ומדע בדיוני, ואולי גם דרך ההתעסקות בנושא הזה, הנרטיבי, אולי זה עוזר לנו גם להתמודד עם חוויות שאנחנו חווינו, אז אני מסתכל על זה כאל סוג של ריפוי. אין אה, ספק. אה, עכשיו, כשאני קראתי את הספר לפני העריכה, הספר, דרך אגב, לאחר העריכה הוא מאוד מאוד שונה.